שלום, אני ערן מולוט. ואני איתי פרץ. אנחנו הולכים לעשות הדגמה של קרב קטן חרבות וכשפים. מה שאנחנו נעשה סיטואציית קרב שבו סיידר, הלוחם של איתי, הולך למסדרון חשוך במבוך, כשמולו מגיע פתאום זומבי תוקפני. מה שאנחנו צריכים לדעת בשביל הקרב זה את תוסף ההתקפה, את הנזק של הכלי נשק שלו, את הנקאפ ואת הדרגש. תוסף ההתקפה של סיידר בגרזן הקרב הוא פלוס 3, ובקשת הוא פלוס 2. ממה הם מורכבים? איך הגענו לתוספי ההתקפה האלה? תוסף ההתקפה בגרזן זה כלי נשק של פנים אל פנים. אז קודם כל, סיידר הוא לוחם. ללוחם בדרגה שנייה, שזה הדרגה של סיידר, יש תוסף התקפה בסיסי של פלוס 1 מהדרגה שלו. ומכיוון לנשק פנים אל פנים, מהכוח של הדמות, שהכוח שלו הוא 16, הוא מקבל עוד 2. סך הכל 3, פלוס 3 תוסף ההתקפה. אבל בקשת, תוסף ההתקפה מושפע מהזריזות, לא מהכוח. ובזריזות, לסיידר יש רק 13, שנותן לו תוסף התקפה בין קשת של עוד פלוס 1. פלוס 1 ועוד הפלוס 1 של לוחם, פלוס 2. תוסף הנזק של הנשק נקבע לפי הכוח. אז גם בקשת וגם בגרזן לדמות יש את אותו הכוח, אז יש לו פלוס 2, והתוסף של הנזק הוא פלוס 2. לגבי הזומבי, מאוד חשוב לפני הקרב שהמנחה יקבע כמה נקודות פגיעה יש לזומבי. בספר מצוין כמה קוביות פגיעה יש לכל מפלצת, וכל קוביית פגיעה של מפלצת היא 1 קוב 8 נקודות פגיעה. לזומבי יש 2 קוביות פגיעה, אז אני אגלגל את הקובייה הזאת פעמיים. 4, 5. יש לו 9 נקודות פגיעה, אני ארשום את זה לעצמי, כי תכף אני אצטרך את זה לקרב. אוקיי, אז הזומבי מופיע במרחק, אתה שם לב אליו שהוא במרחק של בערך 12 מטר ממך, הוא כאמור תוקפני, בוא נגלגל יוזמה ונראה מקודם. הזומבי ביוזמה של 9, זריז הזומבי שלנו. 7. אוקיי, הזומבי ראשון. זה גלגול של יוזמה או גלגול קבוצתי, לנו יש פה רק דמות מפלצתית אחת ודמות אחת של שחקן, אבל גם אם היו 3 או 4 שחקנים, אחד היה מגלגל בשביל כל החבורה, כנ"ל אם למנחה היו 3 או 4 מפלצות, הייתי מגלגל פעם אחת לכל המפלצות. במקרה הזה הזומבי קודם, ולכן נתחיל את הקרב שהזומבי מתקדם לעברך. אוקיי, אז מכיוון שהזומבים ניצחו ביוזמה, קודם כל הזומבים פועלים, במקרה הזה זה רק זומבי אחד. הזומבי המרחק ממך הוא 12 מטר, הוא יתקדם בקצב התנועה האיטי של זומבי 6 מטר לכיוון שלך, הוא לא יכול להתקיף אותך בתור הזה. בכל סיבוב, כל דמות או מפלץ יכולה לעשות 2 דברים, לנוע ולעשות פעולה כלשהי. להתקיף, להשתמש בקסם, להשתמש בזה יכולת. במקרה הזה הזומבי לא מגיע עד הדמות של סיידר, אז הוא רק מתקדם 6 מטרים, ועכשיו אחרי שכל הזומבים שימו את הצד שלהם, כל השחקנים פועלים. אוקיי, אז אני בוחר להישאר במקום. יש לי את הקשת הקצרה, אז אני אראה בו עם הקשת, בגלל שהקשת היא מהירה, יש לי 2 התקפות בתור. אז בואו נדבר. כי יש לה קצב של 2. כן. אז גלגול ראשון. אוקיי, יצא 11. תוסף ההתקפה שלך עם הקשת הוא? יש לי עם הקשת תוסף התקפה של פלוס 2, זאת אומרת שהגעתי ל-13. אוקיי, לזומבי יש דירוג שריון של 12. בדרך כלל השחקן לא יודע בדיוק מה דירוג השריון של הזומבי, אבל עכשיו אנחנו לצורך הדגמה, מכיוון שהתוצאה שלו היא 13, יותר מה-12 של הזומבי, חץ ראשון שלך פגע בזומבי. בוא כבר נגלגל את הפגיעה השנייה. מצוין. ו1. כן, טוב, 1 פלוס 2, 3, לזומבי יש דירוג שריון של 12, 3 לא מגיע ל-12, ולכן החץ השני החטיא את הזומבי. אז בוא תגלגל נזק לפגיעה אחת. כן, אז הנזק שלי זה 1 קוף 6, אז אנחנו פלוס 2. כן, פלוס 2 נזק נוסף, וגלגלנו 5 ועוד 2, סך הכל 7 נזק. אוקיי, אם אתם זוכרים, לזומבי היה 9 נקודות פגיעה, הוא עדיין לא מת, כי נשארו לו עדיין 2 נקודות פגיעה, אבל החץ הזה כמעט עשה את מלוא העבודה. אוקיי, סיבוב קרב שני, היוזמה לא משתנה, קודם הזומבי, ואחרי זה סיידר. הזומבי היה במרחק 6 מטרים ממרחק שהוא חטף חץ, הוא מתקדם את 6 המטרים הנוספים, בתור זומבי חסר תבונה, חץ לא עוצר אותו, הוא מתקרב עד אליך, ויש לו חרב חלודה כזאת, ומגן חלוד וישן, הוא מנסה לפגוע בך, עם החרב שלו. אז הוא מגלגל 15. עכשיו, מפלצת מוסיפה לגלגול ההתקפה שלה את הקב"פ שלה בתור תוסף. לזומבי יש 2 קב"פ, גלגלתי 15, ועוד 2 זה 17. הדרגה שלי הוא 15, אז הוא עבר. הזומבי פגע, אוקיי, אז הזומבי יגלגל נזק. הנזק של החרב של הזומבי הוא קוביית 8.
3 נקודות נזק הזומבי פגע בך. אוקיי. אז אני צריך להוריד את הנזק מהנקאפ שלי. אם היה לי 19 נקאפ, אז עכשיו הנקאפ שלי יורד מ-19 ל-16. יש שתי אפשרויות. אפשר או לסמן כמה נזק קיבלתם ואז להגיע עד למקסימום של הנקאפ, או, השיטה שאני מעדיף, לרשום כמה נזק קיבלת ופשוט להוריד את זה מהחיים שלך. שתי השיטות מעולות, כל אחד יבחר את מה שיותר טוב עבורו. אוקיי, אז זה היה הזומבי. אז אני זורק את הקשת, שולף את הגרזן ותוקף את הזומבי שלי. ו-16. מגניב. אז 16 ועוד ה3 של התוסף התקפה שלו, אז 21. פוגע? 19, סליחה. שזה בהחלט מעל ה-12 דרגש של הזומבי. אז אני מגלגל את גלגול ההתקפה, ו1, 8, יצא 6, ועוד 2, 8 נזק. וזה סופו של הזומבי. אם הוא חטף 8 נקודות נזק, הוא נשאר לו 2 מקודם אחרי פגיעת החץ, 2 פחות 8 זה מינוס 6, הזומבי מת. מת, זה זומבי. מפלצות בעצם מתות כשמגיעות ל0 נקודות פגיעה או פחות. דמויות, אם זה היה קורה לסיידר חס וחלילה, לא מתות לפני שמגיעות למינוס 10 נקאפ. בין 0 למינוס 10 הם רק מחוסרות הכרה, ועוד אפשר לבוא ולהציל אותם. זה לא המצב פה, הזומבי מצא את סופו. מה אתה עושה הלאה? אז אני מרים את הקשת שזרקתי, מחזיר את הגרזן, מחפש על הזומבי אבל אין עליו כלום, וממשיך לחקור את המבוך באומץ. זו היה הקדמת קרב קצרה של קרב בחרמות כשפים. אני מקווה שזה עזר לכם להבין איך מתנהל קרב בשיטה שלנו. אם יש לכם שאלות תשלחו לנו. מקווה שעזרנו. עד הקרב הבא.